ברוכים הבאים לשיעור על מזמור קמ"ט. המזמור מתאר מצד אחד את שמחת עם ישראל בירושלים, ישמח ישראל בעושיו, בני ציון יגילו במלכם, עם ישראל חוזר לשם, תהילתו בקהל חסידים. מצד שני, בחלק השני, יש תיאור לעשות בהם משפט כתוב, הדר הוא לכל חסידיו. יש פה תיאור של נקמה, שגם מבחינת ההבנה של הרצף של שני הדברים האלה, וגם מבחינה מוסרית, לעשות נקמה בגויים, לאסור מלכיהם בזיקים, ונכבדיהם בחבלי ברזל, יש פה איזה קושי ברוח של הנבואה, של הגאולה, של חזון התחייה, פתאום איזה נקמה לא מתאים, יש איזה אי נעימות, או איזה קושי להבין את זה. ננסה להבין את העולם הפנימי של המזמור על פי המקבילות, ואת הרצף של המזמורים האלה, ולדעתי הפרשנות ההקשרית יודעת להסביר את הקושי הזה דבר דבור על אופניו בצורה ברור לתלפיות, ובאמת תרומה מדהימה, צלש לפרשנות ההקשרית על התובנות החדשות לראות את המזמור בהקשרו. המזמור מתחלק לשני חלקים. מפסוק א' עד ד' יש תיאור של השיר החדש. עם ישראל בארצו, בני ציון יגילו במלכם. הללויה, שירו לשם שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים. ישמח ישראל בעושיו, בני ציון יגילו ומלכם, יהללו שמו ומחול, בתוף וכינור יזמרו לו, כי רוצה השם בעמו, יפאר הנביאים בישוע. פה יש תיאור של העושר, שגורם לשיר שיר חדש, על ידי החסידים, כי הם מעללים את התהילה שלו בקהל חסידים. שיר חדש, כפי שנראה במקבילות, מציין תופעה חדשה. מציין פרסום של תופעה חדשה, ונראה את הדברים על פי המקבילות בצורה מאוד מאוד ברורה. מופיע מספר פעמים בספר תהילים וגם בישעיהו, והפירוש הזה של האינטר-טקסטואליות עם פסוקים רחוקים, ישעיהו ומקומות אחרים, אומר, יש עידן חדש. פרק חדש בתולדות עם ישראל ובתולדות האנושות כולה. והחסידים הם מהללים ומקדמים את אותה תהילה, הרי תהילתו וחסידים מצוטטים במזמור הקודם, מוזכרים בסוף המזמור הקודם, וירא הם קרן לעמו תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עלם קרובו הללויה. ומה הפרק החדש? הפרק החדש הוא שישראל ישמח ישראל בעושיו, בני ציון יגילו ומלכם. עם ישראל, בני ציון, שמחים עם הקדוש ברוך הוא, וישראל הוא מלך. ישמח ישראל בעושיו. מי זה עושיו של עם ישראל? זה מלכם, זה מלך ישראל, הקדוש ברוך הוא. והם יהללו את שמו במחול, בריקוד, בתוף וכינור יזמרו לו, יש נגינה. יהללו, זה המשך של המזמור הקודם, יהללו את שם השם. ועם ישראל זוכה את רצון מהשם, כי רוצה השם בעמו, יפאר ענבים בישוע, יש פאר, והקדוש ברוך הוא מתפאר בעם ישראל, והענבים הם הנשאים של אותה פאר של הקדוש ברוך הוא. זה החלק הראשון של המזמור. והנה יש תיאור מה בעצם החסידים עושים. יעלזו חסידים בכבוד, ירננו על משכבותם, אפילו בלילה. הם מרננים והם כל כולם בשמחה הזאת, בכבוד הזה, בתקופה המיוחדת של גאולת ישראל, אפילו על משכבם, על משכבותם בלילות. רוממות אל בגרונם, הם בגרון שלהם תמיד מרוממים ומרוממים את השם. וחרף פיפיות בידם. היום חרף פיפיות, יש לזה משמעות מיוחדת, שזה לא בהכרח המשמעות המקראית, ונצטרך לדון על זה. באיזה חרף? מה הם עושים בחרף? באיזה חרף? יש שתי פיפיות, the double-edged sword, או האם זה החרף שהוא בעצם מתבטא בפה? הפה הוא החרף? לעשות נקמה וגויים תוכחות בלאומים. בלאומים. מי עושה נקמה וגויים? החסידים? הקדוש ברוך הוא? מי עושה תוכחות בלאומים? יש פה איזה זלזול בלאומים. הרי זה כתוב בלאומים, הם לא אומים. זה כמו אלילים, הם לא אל. בלאומים. לאסור מלכיהם בזיקים,
ונכבדיהם בחבלי ברזל, המלכים אסורים בזיקים, והמכובדים שלהם גם הם בחבלי ברזל. לעשות בהם משפט כתוב, הדר הוא לכל חסידיו, הללויה. הפסוקים האחרונים, במיוחד פסוק ו' ז' ח', מתארים תיאור קשה של נקמה. מי עושה את הנקמה? המלאכים, אותם הזמנו במזמור הקודם, אותם ביקשנו להצטרף לתהילת השם של שמיים וארץ. ועכשיו, ביד כזאת קשה, עם ישראל עושה את זה, הקדוש ברוך הוא. ברור שאת הקושי הזה נצטרך להסביר, הפרשנים ניסו כל אחד בדרכו, משלו, ואני חושב שאני יכול להציע פה פירוש מדהים לפי הפרשנות ההקשרית, שרואים איך הדברים זורמים מאוד מאוד יפה, גם ברצף של המזמורים וגם על פי המקבילות בספר ישעיהו. השאלה היא מי עושה את המשפט, עם ישראל או הקדוש ברוך הוא? ומה תפקידו של המשפט? להשמיד אותם או לתקן אותם? והשאלות האלה הן בעיה פרשנית ומוסרית שנצטרך להבהיר אותם. נציין רק שהמזמור שלנו מעמיד בחלק הראשון את בני ציון יגילו במלכם. מצד אחד הם חוגגים, עם ישראל חוגג את מלכות השם בציון, מול לאסור מלכיהם בזיקים, שאומות העולם הם מופיעים פה לפחות בפסוק הזה בזיקים, והמלכות של בני אדם, של הגויים והלאומים, כנגד בני ציון יגילו במלכם. החסידים מובילים כאן את המזמור, הם מעצבים את המזמור, הם פותחים אותו בפסוק א', הם מופיעים באמצע בפסוק ה', והם חותמים בפסוק ט'. בהתחלה הם שרים שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים, מוזיקלי, הזמנה, חזון הגאולה, הנבואה, העתיד המשיחי. באמצע הם יעלזו חסידים בחוות, ירננו על משכבותם, הם מתפללים ויש להם בגרונם רוממות אל ופיפיות, והם עושים משהו שעוד מעט נסביר, אבל הסוף הוא לעשות בהם משפט כתוב. המשפט כתוב, איפה הוא כתוב, על איזה טקסט מצוטט פה? הדר הוא לכל חסידיו, זה התפקיד וההישג והתרומה של החסידים, הללויה, ואיך ההדר הזה להללויה ממשיך? את זה נראה במזמור הבא. נצטרך עכשיו להבין, למרות הקושי, להבין את העולם הפנימי של המזמור, יש פה איזה, אנחנו תקועים עם האלימות הזאת, עם הנקמה הזאת, ואותה צריכים להסביר, ופה נשתמש בהמון פסוקים משאר ספרי המקרא, כביכול להגשים, לעשות בהם משפט כתוב. המשפט כתוב איפשהו. איפה הוא כתוב? המפרשים הסבירו, אולי בתורה, בשירת האזינו, אולי במקומות אחרים. כדרכנו, אנחנו מחפשים איזה משפטים, באיזה פסוקים, משתמש, באיזה פסוקים משתמש המזמור שלנו מספרים אחרים, ובזה נמצא מעין הסבר למשפט כתוב, כי הציטוטים למקורות האינטרטקסטואליות והקונטקסטואליות זה בעצם הגשמת של מה שכתוב. המשפט הזה מתקיים, וזה באמת הדר גדול לכל חסידיו, כפי שנראה עכשיו. נראה עכשיו מספר מקבילות של המזמור שלנו וניסוחים שיכולים להסביר רבות. בני ציון יגילו במלכם, ביואל נאמר, ובני ציון גילו ושמחו בהשם אלוהיכם, כי נתן לכם את המורה לצדקה, ויורד לכם גשם, מורה ומלקוש בראשון. בזמן הגאולה, בני ציון יגילו, גילו, וגם אצלנו הם שמחים. השמחה של ישמח ישראל בעושיו, בני ציון יגילו במלכם, זה הקשמה נבואית של יואל. אבל במיוחד הפסוקים בספר ישעיהו השני עשירים ביותר למה שנאמר במזמור שלנו. המושג פיפיות מופיע במקרא רק בשני מקומות, מזמור שלנו ובישעיהו מם א'. הנה שמתיך למורג חרוץ חדש בעל פיפיות, תדוש הרים ותדוק וגבעות כמוץ תשים. שם הנבואה מדברת על תיקון העולם של עם ישראל. ויש כזה כלי חקלאי, מכשיר חקלאי עם
פיות גדולות, זה אומר פיפיות, זה לא חייב להיות דווקא נשק, זה יכול להיות במשמעויות שונות, וגם במזמור שלנו נראה איך לחדד את הדברים. בספר ישעיהו יש שתי נבואות שנקראות על הנבואות על עבד השם, גם במזמור מ"ב וגם במזמור גם בפרק מ"ב ובפרק מ"ט. ואני קורא מספר פסוקים ופרקים בישעיהו מעצבים את מזמור קמ"ט. בישעיהו בזמן הגאולה נאמר, הן עבדי את מחבו, בחירי רצתה נפשי, נתתי רוחי עליו, משפט לגויים יוציא. ועבדי עם ישראל לאמת יוציא משפט, לא יחה ולא ירוץ, עד ישים בארץ משפט, ולתורתו איים ייחלו. התורה של עם ישראל היא משפט לגויים. אבל סוף המשפט זה לא נקמה ושפיכות דמים של הגויים, אלא רשעי ארץ ישפטו, לאמת יוציא משפט. והמשפט הזה גורם לכך שתורתו איים ייחלו לשמוע את התורה מעם ישראל. כי עם ישראל יהיה אור לגויים וישמעו את המשפט, והחסידים הם מובילים את זה. עבד השם והחסידים הם מובילים את התהליך הזה. ישעיהו מ"ד נאמר, וישראל בחר טיבו, כה אמר השם עושך ויוצרך מבטן יעזרך. עם ישראל נקרא, השם נקרא עוזך. בדיוק כמו במזמור שלנו, ישמח ישראל בעושיו, בני ציון יגילו ומלכם. בישעיהו מ"ה נאמר, כה אמר השם למשיחו לכורש אשר החזקתי בימינו, לרד לפניו גויים ומותני מלכים מפתח, לפתוח לפניו דלתיים. ושם נאמר, ובריחי ברזל אגדיה. ומה יקרה שהעם ישראל ישתחרר מהבית סוהר, והשם יפתח לפנינו, לפני עם ישראל, דלתיים? ובריחי ברזל אגדיה, זה הניסוח בישעיהו שהכרנו אותו במזמור ק"ז. מה יקרה לאומות העולם? מה הם יעשו שעם ישראל ישתחרר מהגלות? כך נאמר בישעיהו, ומאוד חשוב לדייק בניסוחים שלו. ולך יהיו, אחרייך ילכו בזיקים יעבורו. העמים בהתחלה הולכים בזיקים, אסורים. ואלייך ישתחוו, אלייך יתפללו, אך בך אל. עם ישראל ייצג מול אומות העולם את האלוקות בעולם, את מלכות שמיים בעולם. ואין עוד אפס אלוהים. הם לא מכירים אלוהים אחרים. אבל בך אל. וכשהעמים שרק זה עתה שחררו את עם ישראל מהשיעבוד שלהם, מהאכזריות שלהם, הרי הם יתפללו אלייך וישתחוו לפני עם ישראל, כי הם הולכים בזיקים. זה לא סוף התהליך בישעיהו. ושם בישעיהו נאמר, פנו אליי והיוושעו כל אפסי ארץ. אותם עמים שהולכים עכשיו, ששחררו את עם ישראל מהשיעבוד שלהם, משיעבוד מלכויות. בסוף הם יכירו בעם ישראל את אל. ישתחוו אלייך, יתפללו, אלייך ישתחוו, אלייך יתפללו. אך בך אל ואין אפס, ואין עוד אפס אלוהים. עם ישראל ייצג בפניהם את האלוקות. אבל מה קורה בסוף? אין פה עונש ונקמה לשם נקמה ושפיכות דמים, אלא מושג הנקמה במקרא, שזה נעשה על ידי השם, זה תיקון העולם. ובסוף יש את האמירה המדהימה לאומות העולם. פנו אליי והיוושעו כל אפסי ארץ. גם לכם לאפסי ארץ, הרשעים, אתם תיוושעו אם רק תפנו אליי. דרך עם ישראל, תפנו לקדוש ברוך הוא ותקבלו את עול מלכות שמיים דרך עם ישראל. כי בהתחלה שהולכים בזיקים, ולך יהיו אחרייך ילכו בזיקים יעבורו, ואלייך ישתחוו, אלייך יתפללו. כשיכירו בעם ישראל במעמד שלהם, בסוף הם יכירו את הגאולה, פנו אליי והיוושעו כל אפסי הארץ. זה בדיוק מה שנאמר במזמור קמ"ט.
חרב פיפיות בידם. עם ישראל עם הדיבור, עם החינוך, עם גם עם עוצמה מסוימת. הם מתקנים את המצב וגורמים לתיקון העולם, לעשות נקמה בגויים, תוכחות בלאומים. יש כאן תוכחה, יש כאן למידת מוסר בלאומים. לאסור מלכיהם בזיקים ונכבדיהם בחבלי ברזל, אבל זה לא כדי לעשות נקמה כמו שחלילה בן אדם יודע לעשות. על זה נאמר לא תיקום ולא תיתור, אלא יש פה תיקון. ומה התיקון? לעשות בהם משפט כתוב. המשפט לפי מה שכתוב בתורה, לפי מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו. וזה ההדר לכל חסידיו, שהם יעשו סדר בעולם ויתקנו את העולם בדרך הזאת. ואם כן, ישעיהו ממהי מלמד בצורה חד משמעית, שלא מדובר פה על נקמה שהיא הרסנית, שהיא אסורה לבן אדם, לא תיקום ולא תיתור, אלא עוצרים את אומות העולם, מביאים אותם, כדי לתת דוגמה מהדור שלנו, אחרי השואה, יש משפטי נירנברג, ויש משפט בינלאומי, ויש את אומות העולם שמכריזים על מה שצריכים להכריז, אבל בסופו של הדבר, ויאמר כל נשמה, כל אשר נשמה בא פה, השם אלוקי ישראל מלך, ודרך עם ישראל יכירו את השם. סוף הפסוק זה לא הנקמה שהשם עושה, אלא סוף פסוק שגם הם פנו אליי והיוושעו כל אפסי ארץ, שגם הם יפנו להשם. וכך נאמר בישעיהו ממתת, ויאמר לי, בישעיהו ממתת ונון ה', שגם שם זה נבואות של עבד השם, ויאמר לי, עבדי אתה ישראל אשר בך אתפאר, רנו שמיים וגילו הארץ, כי השם על ענייו ירחם, הן עד לאומים נתתיו, נגיד ומצווה לאומים, ולקדוש ישראל כפארך. וישעיהו שם א' יודע להסביר, לקרוא שנת רצון להשם, ויום נקם לאנוהינו, לנחם כל אבלים. אבל הנקמה שם, זאת הגאולה לעולם כולו. ואם הניסוח של רוממות אל בגרונם, וחרף פיפיות בידם, מזכירה, חרף של, עם שתי להבות, הרי זה לא מדויק, הרי ידוע לנו בספר שופטים, שהמלחמה של גדעון הייתה עם שופר, והתקעו שלושת הראשים בשופרות, ויקראו חרב להשם ולגדעון. אבל לא הייתה שם שפיכות דמים. היה שם נס עם השופר, והחרב של השם של גדעון, בעצם כל כולה נס והכרת מלכות השם על ידי האויב. וככה גם בספר דברי הימים ב' נאמר על יהושפט, שם על המלחמה, שהוא הקים, האמינו בהשם אלוהיכם ותאמנו, האמינו ונביאה והצליחו. והמלך מעמיד משוררים להשם ומהללים להדרת קודש בצאת לפני החלוץ, ואומרים הודו להשם כי טוב, הודו להשם כי לעולם חסדו, ובעת החלו ברינה ותהילה, נתן השם מערבים על בני עמון ומואב, והר סעיר הבאים ליהודה וינגפו. התפילה, עצם התהילה, עצם אמירת הלל, היא שגרמה לשינוי של האויב. וזה לדעתי, זה לפי הפרשנות ההקשרית, פרופסור ארך זנגר ניתח את זה ככה, זה השינוי שהתחולל במזמור שלנו, שאומנם יש זיקים, לאסור מלכיהם בזיקים, אבל לבסוף יש משפט כתוב. וזה ההדר לכל חסידיו, שבסופו של דבר גם הם יכירו את מלכות השם, ויצטרפו לתהילת השם, כפי שנימד במזמור הבא. המזמור שלנו מצטט, שירו להשם שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים. זה ציטוט מישעיהו מ"ב, שירו להשם שיר חדש, תהילתו מקצה הארץ יורדי הים. דהיינו הפנייה של הקהל החסידים, שכמובן בספר תהילים זה פונה לחסידים עצמם, והם משוררים את זה בינם לבין עצמם. אבל לפי החזון הנבואי, ישעיהו מ"ב, זאת פנייה, תהילתו מקצה הארץ יורדי הים. ואם כן, העולם הפנימי של המזמור שלנו, שהחסידים מתחזקים לבינם לבין עצמם בקהל חסידים, שמחים במלכות השם בירושלים, ומפרסמים את מלכות השם גם באומות העולם וגם בקצה השמיים. נראה עכשיו איך המזמור מתחבר למזמורים הקודמים ומשתתף בנרטיב של המזמורים של פסוקי דזמרה. לא נרחיב בכל הפרטים כי רבים מהם,
וכפי שהדגשתי, משפט כתוב, רק צריכים לקרוא את הכתוב, את הכתובים, ולראות איך מופיע משהו פה, שזה הרצף שכתוב, זו התוכנית האלוקית, לפי דברי הנבואה ולפי ספר תהילים. התהילה שמוזכרת בתחילת המזמור, הללויה שיר לשם שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים, זה המשך של קוף ממהי, של תהילה לדוד. תהילה לדוד, תהילת השם ידבר פי, וכבר עמדנו על זה, קוף ממזיין, כי נעים נעבה תהילה, קוף ממחת, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, וממזמור קוף ממחת, שהזמין את החסידים לפעול בין שמיים וארץ, קוף ממחת, הנה בתחילת קוף ממתת, הם מופיעים, הם עולים על הבמה, והם שרים להשם שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים. אם קוף ממחת אמר פעמיים, יהללו את שם השם, כי הוא ציווה ונברא, הוא יהללו את שם השם, כי נשגב שמו לבדו, בפסוק ה' וי' ג' של המזמור הקודם, הרי החסידים ממשיכים את ההלל הזה של שמיים וארץ. ומה הם עושים? יהללו שמו במחול ורוקדים עם כולם. החסידים שמופיעים שלוש פעמים במזמור שלנו, מופיעים בקוף ממהי, וחסידיך יברכוך בקוף ממחת, תהילה לכל חסידיו לבני ישראל עם קרובו הללויה, והם פועלים בקוף ממתת לתקן את העולם לפי מה שהסברנו לפניכם. ברצוני עכשיו להתרכז רק על מספר דוגמאות, על עוד שתי דוגמאות. המנגינה התחילה בקוף ממזיים, ענו להשם בתודה, זמרו לאלוהינו בחינו. יש פה זמרה בחינו, אולי כינורו של דוד. זה ההתחלה, חוזרים לירושלים, שומעים את דוד, אולי את הכינור של דוד. קוף ממתת מזכיר, מעבר לזה, יהללו שמו ומחול, בתוף וכינור יזמרו לו. בני ציון שיגילו במלכם, הם רוקדים, הם מנגנים, הם משתמשים בכינור ומזמרים. כפי שנאמר בקוף ממזיין, הם ממשיכים את הזמרה, אבל הם מתרגמים את זה על ידי המוזיקה שלהם להודות להשם, ומזמינים גם את אומות העולם, שיהיה תיקון העולם, להפנות אליך כל רשעי ארץ, והם מתקנים את הרשעים, כדי שבמזמור האחרון, הבא האחרון, ממשיך אותו ניגון בכינור, בתוף ובמחול, בפסוק ג' ד', כפי שנראה, הללו בנבל וכינור, הללו בתוף ובמחול. המזמור שלנו פותח, כפי שראינו, בשירו לשם שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים, ולמעשה מצטט על ידי כך שיר חדש שמופיע שש פעמים, שמופיע חמש פעמים בספר תהילים במזמורים הקודמים. בספר הראשון מופיע שירו לו שיר חדש, חסד השם מלאה הארץ. שיר חדש זה תמיד פרסום, מתרחב, פורץ כלפי חוץ. במזמור מם, ויתן בפי שיר חדש, תהילה לאלוהינו, יראו רבים ויראו ויפתחו בהשם. השיר החדש משמיע קול לכולם, וכולם מתרשמים וכולם מצטרפים לשיר החדש. בצדיביו צדיחת, אותם מזמורים הידועים מקבלת שבת, השיר חדש זה פרסום לאומות העולם. שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ, ספרו בגויים כבודו בכל עמים נפלאותיו. בצדיחת מזמור שירו להשם שיר חדש, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכה חזו ומתו לבית ישראל, ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו. דהיינו, שיר חדש במזמור, שיר חדש זה לאחרים. במזמור קוף ממדלת, לקראת הסוף של האוסף האחרון לדוד, מקוף למתחת עד קוף ממהי, שמענו את אלוהים, שמענו את דוד המלך. אלוהים, שיר חדש אשיר עלך. והוא מדבר שם על הנותן תשועה למלאכים. הוא מחזק את עם ישראל, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוקיו, וזה תשועה לכל המלאכים, למלכות אומות העולם עלי אדמות. בא מזמור קוף ממתת,
וממשיך את הרעיון של שירו לשם שיר חדש מיסודו של דוד בקוף ממדלת, וממשיך לשיר עם קהל חסידים שממשיכים את הרעיון של דוד, שממשיכים את קוף ממדלת, הרי וחסידיך יברכוך, והחסידים מקשימים את הרעיון של דוד, וגם הם שרים הללויה, שירו לשם שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים, ומפרסמים את השיר בכל העולם, וגם מחנכים בתוכחה, אולי קצת קשה, את אומות העולם בקוף ממתת, כדי שבאמת יצטרפו לשירה כולה. דוגמה מיוחדת היא בהקשר של מזמור קוף ממתת למזמור ב'. וזה דורש הרבה תשומת לב, אני יודע שהפרטים מעייפים, אבל זאת עבודה פרשנית יוצאת מן הכלל, ולקראת סוף הספר אנחנו קשה להיפרד מספר תהילים, אז אני רוצה להתעמק בו בתופעה יוצאת מן הכלל, שלמעשה עמוס חכם, זיכרונו לברכה, הפרשן החכם הגדול של ספר תהילים ושל כל המקרא, הוא מציין בקוף ממתת, מעניין לציין שהרבה ניסוחים בסוף הספר מזכירים את תחילת הספר. ואכן, הניסוח במזמור שלנו, בני ציון יגילו במלכם, לעשות נקמה בגויים, תוכחות בלאומים, לאסור מלכיהם בזיקים ונכבדי וחבלי ברזל, כדי שיהיה משפט והם יצטרפו לאומות העולם. הניסוח הזה, הניסוחים האלה, מזכירים את מזמור ב'. במזמור ב' יש תיאור של מלחמה. למה רקשו גויים ולאומים יהגו ריק? יתייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד על השם ועל משיחו. מלחמה קשה יש כאן של גויים ולאומים. גויים ולאומים באותו פסוק מופיע בפרק ב' ומופיע בפרק קמ"ט. ושם הקדוש ברוך הוא במזמור ב', שם מתואר, השם כביכול מדבר, ואני נסחתי מלכי על ציון הר קודשי. השם אמר אליי, בני אתה. אני היום ילידתיך. ומי זה הבן? מי זה המלך? מי זה מלכי? זה אולי זה מלכות בית דוד. יש מלך אחד שהוא בן ציון, שהקדוש ברוך הוא נתן לו את נסחתי מלכי על ציון, והוא הבן של השם. ומה הוא יעשה עם אומות העולם? תרועם בשבט ברזל, ככלי יוצר תנפצם. אבל גם שם האלימות כביכול, מול אומות העולם זו התגוננות. הרי אותם עמים באים להרוג את עם ישראל, יתייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד על השם ועל משיחו כדי להרוג אותנו. אז בפרק ב' המשורר נותן עוצמה בפי המלך. ומה הוא אומר להם במזמור ב'? ואתה מלכים השכילו, היווסרו שופטי ארץ. תתבוננו, תשכילו. ויש שם הזמנה של עבדו את השם בירה וגילו וירעדה. הזמנה לאומות העולם, דבואו לעבוד את השם. אבל יש שם גם איום ואזהרה. נשקובה פן יענף ותובדו דרך, כי יבער כמעט אפו אשרי כל חוסבו. מזמור ב' מסיים בפחד מאומות העולם. מצד אחד תבואו, עבדו את השם בירה וגילו וירעדה, אבל יש גם בית פעים לא תובדו דרך. עכשיו, המקבילות הרבות האלה בין מזמור ב' למזמור קמ"ט מלמדות דבר מדהים. והפרשנות ההקשרית מגלה פה פנימה מדהימה שבעצם עוזרת לנו להבין את העיצוב של ספר תהילים. בהתחלה מדובר על תורת השם, פרק א' ופרק ב', אומות העולם יוצאים נגדנו, אנחנו אמנם מזמינים אותם, עבדו את השם בירה, אבל אנחנו גם מודעים פן תובדו דרך. הלוואי שתשכילו ותצטרפו. אבל עיקר עניינו של פתיחת הספר, שהמשורר יתחבר לתורה ויתחבר לירושלים ולשליחות של מלכי בציון. שונה לחלוטין התפיסה האוניברסלית בסוף הספר בפסוקי דזמרה. שם בני ציון כולם יגילו במלכם. לא רק אותו מלך עליו נאמר, השם אמר אליי, בני אתה, אני היום ילידתיך, אולי דוד. כולנו בני דוד, כי כולנו בני ציון, יגילו במלכם. ואני נסחתי מלכי,
מי זה המלך? קודשי בריך הוא. והגויים והלאומים שבאים, והם באים בחבלי ברזל, תרועם בשבט ברזל, כי הם תוקפים אותנו. הם לא באים אלינו לביקור ולשמחה מתוך חברות וידידות. הם תוקפים אותנו. למה רק שוגויים ולאומים יהגו ריק? הם יוצאים נגדנו להרוג אותנו. אותם גויים באמת מגיע להם לאסור מלכיהם בזיקים ונכבדיהם בחבלי ברזל. לקרוא להם לסדר. יש משפט כתוב. צריכים לחנך אותם, להוכיח אותם. אבל אם יעשו כך, לפי ישעיהו, הם בעצם חוזרים, פנו אליי והיוושעו כל אפסי ארץ. ויש לכם הזדמנות להצטרף לשיר החדש, לכולם, כפי שנראה במזמור הבא, ולכן המסגרת של ספר תהילים, עד כמה שהיא דומה, יש גם הבדל בהתחלה, זה דוד נלחם נגדם. בסוף, אנחנו כולנו בני ציון, שמחים בקדוש ברוך הוא, ואנחנו אמנם קוראים להם לסדר, אחרת יש אנדרלמוסיה בעולם, ואיש את חיי, איש את רעהו חיים לאו, אם אין סדרי בראשית. אבל בהמשך, אם יש לעשות בהם משפט, כפי שנאמר בישעיהו, הרי גם הם יכולים להצטרף לאותו סימפוניה שנראה עוד מעט במזמור הבא. ובכך, אנחנו מבינים מאוד מאוד יפה, את התופעה שדיברנו עליה בשיעור הקודם, שספרנו את המילים הלל לאורך כל הספר ולאורך פסוקי דזמרה. אכן, מזמור קמ"ח מתאר את ההלל בשמיים, ומזמין גם את ההלל עלי אדמות. קנ"ן יש הלל אחד, סימפוניה הרמונית בשמיים, ברכי העוזו ועלי אדמות עם כל הנשמה. מה קורה באמצע? בשביל זה צריכים את קמ"ט. קמ"ט באים החסידים, כי רוצה השם בעמו, יפאר הנביאים בישוע, ובני ציון יגילו במלכם. אבל כשהם עושים את זה בצורת קינה, בעצם שני המזמורים האלה, שהם מכינים את ההלל הגדול, כפי שרשי אומר, זה האלולים הגדולים. אם בשמיים יש הלל מסודר בקמ"ח, ובעלי אדמות בקמ"ח יש הזמנה, אבל עדיין אין את הסדר, המושלם, כי עם ישראל צריך בירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו לבני ישראל עם קרובו, עם ישראל צריך להמשיך את התיקון, זה מה שקורה בקמ"ט. עם ישראל שמח, מזמין את כולם, ובסוף, כפי שנראה, לפי הקריאה ההקשרית, קנ"ן מזמין את כולם, בסימפוניה סופית, כוללת, וכל הנשמה תהלליה, גם את אותם העמים שאתמול איימו עלינו, כיוון שאנחנו קוראים להם לסדר, אנחנו מצליחים לשלב אותם באותה תוכנית האוניברסלית הנפלאה, שתהילתו בקהל חסידים, בסוף התהילה היא בפי כל הנשמה, וכולם קוראים ומהללים בסוף את הקדוש ברוך הוא, זה החתימה והשיא של ספר תהילים, של חיי האדם לפי התפיסה של ספר תהילים, כפי שנראה בשיעור הבא.